מבנה הלב. כאשר הלב פועם, הוא מזרים דם. מסלול אחד, מהלב אל הריאה, ומסלול שני, מהלב אל הגוף. הדם שמגיע מהריאות עשיר בחמצן, והוא נכנס אל העלייה השמאלית. משם הוא עובר לחדר השמאלי. מהחדר השמאלי עובר הדם לאבי העורקים, וממנו אל העורקים שמובילים אותו לכל חלקי הגוף. כל זה מתרחש בצד השמאלי של הלב. הלב השלם הוא שריר שפועל ללא הפסקה. הוא מתכווץ ומתרפא, מתכווץ ומתרפא. וכל תנועה כזאת היא פעימה של הלב. בכל התכווצות, הלב מזרים דם אל הגוף, ומסלול שני אל הריאה. הלב מחולק לשני חלקים על ידי מחיצה. כל חלק בנוי מעלייה וחדר. עלייה וחדר בימין, עלייה וחדר בשמאל. הדם עובר רק בכיוון אחד, מהעליות אל החדרים. חלק העליון נמצאים מעליות. בין העליות לחדרים ישנם שסתומים המעבירים את הדם בכיוון אחד. מעבר הדם בין העליות לחדרים מאפשר העברה של דם שהגיע מהריאות או מהגוף אל חדר שישלח אותו למסלול המתאים. בצד ימין הוא נשלח אל מסלול הריאה כדי שהדם יקלוט חמצן. בצד שמאל הדם נשלח במסלול הגוף כך שיעביר את החמצן שקלט בריאה אל שאר הגוף.